הרב רייך לא מגיע איתנו לשם. ופותחים בכבוד אכסניה, אבל בעצם חן המקום על יושביו. אני חושב שהדבר המשותף, המחנה המשותף, המכנה המשותף, של מה שאנחנו רואים כאן, והאישים שנמצאים כאן, אני אתחיל בראש המועצה, כי מזה אני חושב שנגזור את הכל. הרב רייך, שאנחנו ידידים ועמיתים הרבה מאוד שנים, מסוג האנשים שעושה את העבודה, הרי כדי להיות שליח ציבור צריך להיות מסור, צריך להיות ירא שמיים, לדעת ולשרת את המטרות שלהם אנחנו נשלחנו, אבל מכאן והלאה זה יכול להיות בכמה אופנים, ויש כל מיני סוגים של אנשים. יש כאלה שעושים את המסירות נפש ואת יראת שמיים בצורה מסוימת, ויש כאלה שמשלבים את זה בצורה הכי מקצועית שבעולם שאפשר לעשות, וזה לא סותר. פעם חשבו שזה סותר, זה לא סותר בכלל. ומה שאתם תשמעו בשלטון המקומי, או מראשי ערים, פגשתי השבוע, שכחתי להגיד לך, מנהל המחוז שלך, באחד הוועדות בכנסת, מנהל המחוז של משרד הפנים, התשבחות שמקבל ראש העיר, הרב רייך, על ניהול מקצועי, על המסור ועל יראת שמיים, ועדיין לא אני צריך להעיד, וכולם יודעים מעשי ידיו. אבל הדרך שעושים, הצורה שעושים, להיות פרפקציוניסט, להגיע לדברים בצורה הנכונה והמקצועית, ולא לעשות את זה רק מה שנקרא בצורה הרגילה. אני חושב שבאמת הוא מצעיד את העיר, הוא מטפל בתוכניות ובעתיד של העיר, שיכול להיות שחלק מהדברים שהוא עושה היום, מישהו אחר יחנוך אותם, או מישהו אחר ייהנה מפירותיהם, אבל הוא לא מסתכל על זה, הוא הולך בראייה הנכונה, בדרך הנכונה ובצורה המקצועית, ולכך אני משבח אותו מאוד. אני חושב שאם אנחנו נמשיך הלאה, אבל אני אתחיל את זה לא בדיוק לפי סדר אני תכף אגיע אליך גם. אז גם ההתרשמות שלי כאן בבית הספר, ואני הייתי רבנית המנהלת, הייתי כבר בכמה בתי ספר בחיים שלי, ניהלתי איזו רשות קטנה בבני ברק, ורואים את העבודה שנכנסים למקום, ואת יודעת מה, בדרך כלל כשנכנסים למקום שיש מנהלת חדשה בשנה הראשונה, עדיין רואים שיש מישהו חדש. פה לא ראיתי. הצוות, ככה זה נראה, אני לא מכיר את האנשים שנמצאות כאן. צוות מגובש, העסק עובד יפה, עובד מסודר, עובד נכון ומקצועי, ולכן זה הגאווה שלנו כשאנחנו באים מול משרד החינוך. תמיד היו אוהבים להגיד שהחרדים לא עובדים בצורה הכי מקצועית והכל. הוכחנו ברוך השם בכל המקומות, אנחנו לא צריכים להוכיח לאף אחד. אנחנו עושים את הדברים הכי טוב, לא פחות טוב מאף אחד אחר ומשום מקום אחר. וישר כוח, ובאמת שיהיה לך בהצלחה בהמשך הדרך. לידידיי מהחינוך העצמאי, קודם כל הוותיקים שבהם, הרב לייזרזון ואני הצעיר, אבל באמת הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד דברים הסכנתי ממנו, הרבה פעמים קיבלתי ממנו על הראש, אני חושב שאין אחד שלא זכה לזה גם כן, אבל זה הכל באהבה וברצון להשריש ולתת לנו את הטעם שהקימו את הדברים, הטעם של הראשונים, של האנשים שהיו והקימו... מידת הכנסת אורחית מחייבת אותי להבליג, לעולם לא נתתי על הראש. תבליג. לאחרים כן. אתה יודע מה, כשאתה אומר את זה אף אחד לא מאמין. בגלל שאתה נמצא בכנופיה הכנסת שכל אחד מבין. לא ישראלי לבנוי. עכשיו, ובאמת אנחנו מאחלים לו בעזרת השם יאריך ימים על ממלכתו בבריאות טובה והצלחה, וימשיך לתת לנו את ניחוחות העבר שלא נשכח אותם לרגע אחד. ואחרון חביב במצעד באמת אנשים שאי אפשר להשתלט עליהם. מנכ"ל החינוך הצבאי זה יהודי שקשה מאוד להשתלט עליו כשהוא בפעולה, זה דבר גם מסוכן מבחינה מסוימת. אני מאשר. אבל אדם ממוקד מטרה. הרב לייזרזון, אדם ממוקד מטרה, אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה כדי שתדעו כולכם, ממוקד במטרה, יודע לעבוד בצורה המקצועית, יודע גם לעבוד בצורה
איך אומרים, איך אמרו את זה בפינוי בגוש קטיף, ברגישות. אבל באמת, אני חושב שהחינוך העצמאי עלה היום על מסלול המראה יוצא מן הכלל. כל מטוס, גם מטוס B-52 כזה, ממריא ולאט לאט יתפוס את הגובה. אני לא יודע כמה אתם יודעים, הוא לא רוצה לפרסם את זה, מצד אחד הוא צריך לפרסם את זה, מצד שני הוא לא רוצה להיות מחויב לזה, אבל הוא הצליח להוליך ביחד עם הרב גפני, יושב ראש ועדת כספים, תוכנית גדולה מאוד שבעזרת השם ירגישו אותה בכל בתי הספר, ויהיו לה שותפים ראשי ערים שגם ייתנו מהונם ומעונם לעניין הזה גם קצת. יפה, אני יודע, אני מדבר על דברים שאני יודע. לפני 8. ובאמת נכונו למקום הגדול הזה ולחינוך העצמאי בכלל, שזה בעצם ליבת הקיום של העסקנות החרדית, אני חושב, בהרבה מאוד תחומים. לראות את הילדים האלה היום שראינו באור חדש. זה נכון שכיף לראות את הילדים שלנו ושכאן של הקהילה, אבל אני חושב שלראות מה שראינו היום באור חדש, ילדות מיוקנעם ומכל המקומות הללו, איך הן מדברות, איך הן שמחות להיות בבית הספר. ילדה בכיתה ו' מספרת על זה שהיא הייתה חילונית ועכשיו היא התחברה לקדוש ברוך הוא. ילדה, לא דקלמו לה את זה, לא יקרה את זה שום דבר, היא נקרא כמשיח לפי תומה, נהנות בבית הספר. אשריך הרב סורוצקין, אשריכם הרב לייזרזון וכולם. אנחנו נשתדל להמשיך לעזור לכם בכל אשר תפנו, ושיהיה בהצלחה גדולה.